תגיד לי, אמא שלי שעשית 8 יחידות מתמטיקה. אתה זה שאמור לפתוח את הדלת. אני גם יודעת לבשל, והייתי בנבחרת ישראל של התעמלות אמנותית, וריקודים סלונים, וניגנתי 4 שנים על פסנתר, ורקדתי בלט, אבל לא אהבתי את זה כי ההורים הכריחו אותי, אז לקחתי רק מקום שני בארץ. מאמי, תקלקל לנו המקרר. בואי נזמין חשמלאי. תתקן לבד, אתה הגבר בבית. כואב לי הראש. יש לי משחה מיוחדת מרוסיה, זה יעזור. אני מעדיף ללכת לרופא. שב בשקט, תן לי למרוח. עבר? איך זה עובד? מה, זה מגיע שחורה? טוב, היום בערב נפגוש את ההורים שלי. זה מה שאתה לובש. אתה פוגש את ההורים שלי, לא את הנשיא. יותר טוב. זה אבא שלי. אבא מתקנת מחשבים. ברוסיה אבא היה מהנדס בכיר בקור אטומי, ובזמנו הפנוי הוא היה רופא. זה אחי הקטן, זה צ'בורשקה. זאת ודאי אמא שלך ואחותך. לא, זאת אמא שלי וסבתא שלי. למה אף פעם אין סבא? בעיות בכבד, לא מדברים על זה. אז במה אתה עוסק? אני זמר. כן, אבל מה המקצוע שלך? זה המקצוע שלי, אני שר ומוציא בקרוב אלבום. כן, אבל על מה אתה מרוויח כסף? על השיר? הבנתי, תחיו בעוני. זה מרק סלק, זה דג מלוח עם סלק, זה סתם סלק. תאכל סלט אוליבה, זה מה שלא רוסים תמיד אוכלים אצלנו. קשה צודיה. יש לחם? לא, זה סדר פסח, אסור לאכול לחם בפסח. רוצה בייקון עם גבינה? אבנר, למה רגליים שלך יחפות? אני לא אוהבת לו טאפצ'קי. אז מה, אבנר, מתי אתם מתחתנים? אמא, די! לא, לא, האמת שזה בסדר, בקיץ. יופי, איפה זה קיץ? איזה ילד יפה! טוב, עוד שבוע הולכים לעשות ברית מילה? תעשה לו לבד! אתה הגבר בבית!